מתאמן מכיר. סיימת את האימון, השארת סובניר. אפשר להגיד זה פה ממזמן, אפשר להבין פשוט את הסימן. זה סימן בשבילי, זה סימן בשביל כולם. זה סימן של תחתונים שעברו מהעולם. רוצים עצה לריצה? תתקדמו לדיאקטיב עם כיס קדמי מנדף שמפריד בין הרגל זה סימן בשבילי, זה סימן בשביל כולם. כיס קדמי שתומך ישנה את העולם. זה סימן שאומר תתקדם לתחתונים. עם כיס קדמי מנדף לא יהיו עוד סימנים. דלתא מציגה משתונים דיאקטיב, תחתוני ספורט בטכנולוגיית הולד אנד ספורט. זה סימן דלתא.